היי אושי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בו הסרטון שלי. אז כמו שאתם רואים, אני נמצאת כאן בעמדה של רויאל בדיוטי פרי. אם יש משהו שאני אוהבת זה לטוס לחול, אבל יותר מלטוס לחול, אני אוהבת להיות בדיוטי פרי. זה כל כך כיף, יש כאן מוצרים וחברות שהם לא נגישים לנו ביום-יום, ככה שזה סופר כיף לי להיות כאן. ובכלל, יש כאן מבצעים, אז ככה שכל החברות שהן לא נגישות, הן נגישות כאן במחיר, שזה מושלם בטירוף. אז הפעם יש לדיוטי פרי מבצע של 3 פלוס 1 ו-5 פלוס 2 במוצרי הקוסמטיקה. אז אם אתם רוצים לבוא איתי ליום מלא באיפור של לוריאל, אז פשוט תמשיכו לצפות. טוב, אז כמו שאתם רואים, אני בדיוטי פרי ואני בעמדה של לוריאל. אז היום אני הולכת לעשות לכם לוק שלם מהמוצרים של לוריאל שנמצאים בדיוטי פרי. אתם כבר יודעים שאני מתה לוריאל, אתם רואים את זה בערוץ שלי, ועכשיו אני אעשה לכם לוק שלם מהמוצרים של לוריאל. אז בואו נתחיל. כמו שאתם יודעים, הטיפוח בשבילי זה לא פחות חשוב מהאיפור. אז אני הולכת להשתמש בסדרה הוורודה, שזו סדרה לנערות, ובעצם החשיבה מאחורי הסדרה הזו זה בעצם שאנחנו, הנערות, אנחנו מתות על סלפי ואוהבות כל כך להצטלם. אז כשאנחנו מצטלמות, שהאור שלנו יהיה הכי מושלם בעולם, כאילו עברנו פוטושופ, אז אני מתחילה עם הסרום. ואני עוברת לקרם לחוט. אז אני עוברת למקאפ, זה מקאפ שאתן מכירות מהערוץ שלי, אני מאוהבת במקאפ הזה, הוא פשוט מדהים, יש לו כיסוי מהמם, הוא מט, הוא לא מצריך פודרה, ואני גם מאוד מאוד אוהבת אותו כקונסילר, כי יש לו כיסוי מהמם וגבוה, אז הוא בעצם יכול לשמש לי גם כפודרה, גם כמקאפ, וגם כקונסילר, אני הולכת להשתמש בו. וכמובן, אני לא שוכחת לטשטש לכיוון האוזן, קו השערה וקו הלסת. עכשיו אני עוברת לגוון יותר בהיר של המקאפ, ואני הולכת לעשות את ההערות, הוא ישמש לי גם כקונסילר. כבר אמרתי לכם, יש לו כיסוי מאוד מאוד גבוה, והוא מט, ואני מאוד אוהבת להשתמש בו גם כקונסילר. טוב, אז כרגיל, עשיתי הערות כמו שאתן יודעות, מתחת לעיניים, בסנטר, גשר אף, מעל השפה ובמצח. אני עוברת לפודרה, כמובן אני משתמשת בפודרה של לוריאל ואני הולכת לקבע את כל הפנים. כמובן שזה לא חובה עם המקאפ הזה, כי הוא גם, הוא לא מצריך לפודרה, הוא מהמם והוא מט, אז אני אשתמש בפודרה ככה על הדרך, כי זה לא חייב, אבל אני כבר אשתמש. אני עוברת לברונזר, אני הולכת להשתמש בברונזר הזה. הוא מהמם, מהמם, מהמם. שימו לב שיש כאן גם שימר וגם ברונזר, זאת אומרת שני מוצרים באחד. זה הרבה יותר נוח וזה הרבה יותר משתלם. אז אני הולכת להשתמש בברונזר הזה ואני אחמם איתו את הפנים. ואני הולכת לעשות את טכניקת השלוש. אני מתחילה מאזור הזה של המצח. אני נכנסת לעצמות על החיים ועוברת לקו הלסת. אני עוברת לסומק, אני הולכת לערבב בין שני הגוונים המהממים האלה. הוא יותר חום קצמתם והוא יותר פיצ'י ורדרד, ואני הולכת לערבב אותם עם אותה מברשת. אני חוזרת לברונזר עם השימר ואני הולכת להשתמש בשימר. השימר פשוט מהמם, הוא לא too much, אבל יש לו את הגלואו המהמם שלו, ואני פשוט מתה על המוצר הזה, הוא באמת מדהים. ועם מברשת מניפה. וגם בגשר אף ובקשת הקופידון. אני עוברת לגבות, אני הולכת להשתמש בג'ל המדהים הזה של לוריאל. שימו לב שהוא עם צבע, הוא בעצם גם מחזיק לי את הגבות, הם יישארו במקום שלהם לאורך כל היום, והוא גם ממלא לי אותם, שוב, שני מוצרים באחד. ויש את הג'ל הזה גם בשקוף עם משבונות שלא אוהבות למלא את הגבות ורוצות רק שהם יישארו במקום שלהם, אז יש גם את הג'ל השקוף, אז אני הולכת להשתמש בג'ל. עם הגוון. אני חוזרת לעיניים, אני הולכת להשתמש שוב בברונזר המהמם הזה עם מברשת טשטושים, ואני הולכת לטשטש
לאורך כל השקע. אני חוזרת לסומק המהמם הכתום, ואני הולכת להתרכז עם הגוון הזה בשקע של העין, ואני טיפה טיפה מטשטשת אותו לגלגל העין. אני עוברת לפלטה של אוריאל, פלטה מהממת, יש בה באמת גוונים מהממים, ואני הולכת להשתמש בגוון השחור, ואיתו בעצם אני אצור לי מעין איילנר עם צללית, אבל לא באמת איילנר. אני מאוד מאוד אוהבת את השחור, הוא פיגמנטי, אין לי פולאוט והוא מט, אז אני מתה לשחור הזה ויש עוד במלא גוונים, אז ככה שלוריאל עשו שילובים מהממים בפלטות, ואני אישית מאוהבת. אני אישית בזמן האחרון מאוד מאוד אוהבת ליצור לי איילנר עם צללית מט, ועם מברשת איילנר אני מרגישה שיש לי יותר שליטה בחומר, ושאם אני טועה לא הלך לי כל האיפור, אלא שיש לי כאן הזדמנות לתקן. אז זו שיטה לבנות שקשה להם לעשות איילנר ורוצות טיפה טיפה לאט לאט להתאמן, אז אני מתה על הצללית השחורה הזו, היא מהממת. ויצרתי לי גם יציאה, רק שתגרום לעין שלי מראה יותר מוערר ויותר חתולי, ואני אמשיך גם לעין השנייה. אני עוברת למאסקרה, אני הולכת להשתמש במאסקרה החדשה והמהממת של לוריאל, בעצם זה שניים באחד, פריימר לריסים ומאסקרה שחורה לריסים, אני הולכת להתחיל בפריימר כמובן. טוב, אז אני אסביר קצת על הפריימר. הפריימר בעצם נותן לנו מעין לחות לריסים, והוא משמש לי כפריימר, בעצם הוא שומר לי על הריס שלי על הריסים שלי שהם לא יישברו, והוא מאבד לי אותם, זאת אומרת שאני אשתמש במאסקרה שחורה, היא בעצם תאריך לי את הריסים, ואני פשוט מאוהבת במוצר הזה, זה פשוט מדהים, ובעצם הפריימר נותן לי בסיס לכל המאסקרה שאני הולכת לשים, בעצם שהריסים שלי לא יישברו, וזה ישמור לי עליהם כמו פריימר לפנים, אותו דבר פריימר לריסים. עכשיו מאוד מאוד חשוב לשים את המאסקרה, גם מלמעלה וגם מלמטה, זאת אומרת גם הכיוון הזה וגם הכיוון הזה. ואני חוזרת לברונזר ולשימר, ואני לוקחת עם מברשת שטוחה את השימר, ואני הולכת להניח אותו בעצם הגבה ובזווית הפנימית של העין. ולאודם אני הולכת להשתמש במוצר המהמם הזה של לוריאל, בעצם זה אודם עם לחות, אבל לחות, תקשיבו, סופר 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 לחות, ויש לו גוון מהמם, עכשיו יש בו נצנצים, בחרתי אותו, כי הוא פשוט היה נראה לי משגע, ואודם שהוא פשוט מהמם, אמרתי אני חייבת לשים אותו. קל להתאמת, הולכת המון המון עם אודמים כאלה, וגם בקולקציה שלה יש את האודם הזה, אז אם אתם מחפשות משהו שהוא מזכיר את האודמים של קיילי, אז יש את האודמים של לוריאל, הם מאוד מאוד דומים. ואני פשוט מתה על הגוון הזה, הוא שימרי, ואני עכשיו הולכת להניח אותו על השפתיים שלי. הוא חומס גלגל כזה, אז אל תבעלו, כי אני הולכת לעשות אותו פשוט מהמם. אז אני פשוט מאוהבת בגוון הזה, זה גוון מאוד מאוד יפה, ושימו לב שהאודם הזה הוא מאוד מאוד לחוטי, ושיש לו מין שימרויות כזו, ושהוא מאוד מאוד גלם, אני אישית מאוד אוהבת את זה, אבל אם אתן לא אוהבות, אתן פשוט יכולות לקחת טישו, לתת לו נשיקה, וזה יראה הרבה הרבה יותר רגוע ופחות פחות נוצץ, אז אני אתן נשיקה. ואתן יכולות לראות שזה הרבה יותר רגוע, ואני אתן עוד נשיקה כדי שזה יראה עוד יותר רגוע. וזה נותן לי את המראה הזה של השפתיים. סטו, זה היה הלוק שלי בהשראת קיילי ג'נר עם המוצרים המהממים של חברת לוריאל. וכן, אני כאן בדיוטי פרי ואני כל כך מתרגשת וכל כך כיף לי, ואני כל כך שמחה שיצאתי מהשגרה שלי והרחבתי את האופקים שלי עם האודם הזה ועם האיפור הזה, אני פשוט מתה על הדיוטי פרי ומתה על המקום הזה ובא לי לגור פה, הלוואי והייתי גרה פה. אני אוהבת אתכם עד השמיים ובחזרה, ואני אפגש בסרטון הבא. נשיקות, ביי!